על יער צבי, זה על יער צבי. אנחנו, תודה רבה. יש לנו בשבוע וחצי הזה שאנחנו נמצאים בו, פה, בארץ, היו לנו הרבה הופעות, וככה, היו לנו הרבה נסיעות בוואן. ואמרתי לאדי היום, כשבאו לאסוף אותי מהבית, אמרתי לו, מה אני אעשה אחרי, כאילו, איך נתמודד עם הפרידה עוד פעם, כל פעם מחדש, ועוד פעם כאבי בטן, חיידקים, כאילו, אני לא קביעה לזה, אני פשוט לא. זה קשה. מה, להישאר? כן? כן. בסופו של דבר אני אחזור, זאת אומרת, זה לא כאילו נסעתי והלכתי וחזרתי ואני הולכת להישאר שם. זאת אומרת, כן, כרגע יש לי שם עבודה, זה כמו קור, אתם יודעים, זה כמו מכרה, אוקיי? שאנחנו חופרים, ואני גם בן אדם שאוהב לחפור. המוח כל כך בתוך כל הנימים, במוח, והשבילים, ולפעמים אני כאילו די לחפור, אני לא יכולה יותר. זה מה שאני אומרת לעני השנייה, אבל זה לא עוזר. ובינתיים אני שם, אז זה בסדר, ואני גדלה וצומחת וגם עובדת ונובדת לפעמים. אז חלק מהדרך נראה לי, נכון? וואו!